הנה אני מנסה לצלם סרטון ביער השחור בין כל מיני נמלים ודברים שיש להם נטייה לעקוץ עקיצות נורא כואבות. ברוכים הבאים לסרטון הרביעי שהכנתי לכם על טיפים להקמת קליניקה מצליחה. איך משיגים לקוחות? אז אחד הדברים שהכי עזרו לי זה ליצור קשר עם נותני שירות. ליצור קשר עם אנשים שמכירים הרבה אנשים. מה שאני עשיתי זה ליצור קשר עם הספר שלידי, גבי מור בהרצליה, ועם קוסמטיקאיות שהחלפתי במשך השנים, ספר יותר קשה להחליף, ובעצם הם היו שולחים לי אנשים. מי שהרגיש את הטיפול שלי, עם חלק מהם עשיתי בארטר, עם חלק הצעתי טיפול מתנה, מי שמרגיש אותי ומרגיש את הטיפול שלי יודע לספר עליי, וזה מה שעובד. וזה באופן טבעי, כי אנשים רוצים לפרגן, וגם בתור ספר וקוסמטיקאית, וגם במקצוע שלנו, יש הזדמנות לדבר עם אנשים, לשמוע מה עובר עליהם, מה מציק להם, ואז כשמגיע הזמן הנכון, פשוט לשלוף כרטיס ביקור ולהפנות אותם ולהמליץ עליהם. אז אני גם מאוד בעד ליצור קשר ולעשות החלפת טיפולים, או להציע טיפולים למטפלים. מטפלים אולי מצליחים, מטפלים שיש להם הרבה לקוחות, או אפילו לא, זה לא משנה, אתם לא יודעים לאן זה יגיע. ולעשות בארטר, או להציע טיפול מתנה. ובדרך כלל מטפלים שלא מטפלים בטכניקה שלכם. כי אם אתם עושים מסאז' אז תכירו אנשים שמטפלים ברפואה סינית למשל. וזה מאוד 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 עוזר. השם שלכם עולה, ואתם יוצרים את הרשת הזאת. אותו דבר עם האנשים שעובדים בחברות גדולות. אתם זורקים את לחמכם על פני המים, וזה חוזר אליכם. אני עשיתי לעצמי חוק, פשוט לתת 3 כרטיסי ביקור כל יום. לא משנה אם פגשתי חברה, אם פגשתי את המוכר במכולת, נהג מונית, לא משנה. היי, בדיוק עשיתי כרטיס ביקור חדש, אני אשמח לתת לך אותו. ואנשים שמחים לקחת, זורקים את זה איפשהו בניירות שלהם, אחרי איזה שנה הם עושים איזה סדר בניירות, פתאום הם מוצאים את הכרטיס וזה בא להם בול. אני ממליצה לכם לעשות כרטיס שפונה גם בעברית וגם באנגלית, אם אתם נמצאים באזורים שיש בהם תיירים. אצלי התיירות קיץ וחגים הייתה נותנת בוסט יפה לקליניקה. וזהו. אז זה הטיפ הרביעי. אני חושבת שיהיו עוד בהמשך, וזה בעיקר גם תלוי בכם. אם יש לכם טיפים שעבדו לכם, שניסיתם וראיתם שזה עובד ובא לכם לשתף, אתם מוזמנים לשתף פה בהערות, מוזמנים להוסיף סרטון משלכם, מוזמנים לשתף אותי ואני אעשה על זה סרטון, ושיהיה לכולנו בהצלחה.